היום הגדול הגיע, מתרגשת? אי אפשר שלא להתרגש, תקשיבי, זה יום מטורף, את קולת שאני מתגייסת לצהל. תיאטרון צהל, כאילו החלום שלך מתגשם. זה ממש החלום, כאילו כל הזמן תהיתי מה אני אעשה בצבא, ואיך זה יסתדר לי. תגידי, החברים נתנו טיפים, נגיד נועה קירל. חד משמעית, קודם כל, אתמול דיברתי עם יעל של בי, היא עשתה לי ככה, קים, קודם כל, הדבר הכי חשוב זה שעון, זמנים, אם את לא בזמנים, חבל עלייך. והיא אמרה לי גם לקחת בקבוק מים ששומר על הקור. נועה אמרה לי גם, מלא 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 על הזמנים. כולם אמרו לי על הזמנים בעיקר, אני לא יודעת מה זה אומר, תקשיבו, אני ממש טובה בזמנים, זה אומר שכולנו לא. רגע, סבא מתרגש. סבא מחזיק את הבלונים. אה, נזו אותך כוכב, מה אני פה? ממש כוכב, גם סבתא שלך היא פה, רגע. תראו אותה, היא בוכה. יום שבת אני כבר אוכלת איתך עוף. גידלתי אותה, היא הייתה אצלי בגן מגיל 10 חודשים. ומה את חושבת על הבן זוג החדש של קים? מאוד מוצלח, אני מאוד שמחה. כן, כבר הכרת אותו? כן. כבר בא לארוחות של סבתא, קיבל אישור? עוד לא, עוד לא, עכשיו אנחנו בהסגר היינו. חיים שלי. שלחה איתך אוכל לבסיס? אמא הביאה לי כריכים. מה יש בכריך? לא יודעת, נראה לי עשתה לי שוקולד, ונראה לי עשתה לי חביתה. צריך להתרגל לאוכל של צבא, את יודעת. אתם יודעים, לא לקחתי לי שום אוכל. קורא לך אותי, כבר אמרה לי שאני הולכת לאכול מלא שטויות, אז אמרתי, אני פשוט אקנה שטויות, במקום לאכול שטויות שאני אקנה וגם שטויות מהבית. לגמרי, טוב, את לא מפחד. תן לי טיפ ממני, אל תביאו שטויות מהבית, כי גם ככה אתם תקנו שטויות. טוב, מה תעשי עם הגעגועים לחבר? יואו, שמן. סתם לא, שתדעי לך מכולם, הוא הכי כאילו אומר לי, תירגעי. את נוסעת בדיוק לשלושה שבועות, את חוזרת הביתה, את חוזרת בשבתות. טוב, גם הוא כבר הצבא מאחוריו, הוא נתן לך כמה טיפים? הוא כל הזמן מזכיר לי כמה זה חשוב, וכמה אני צריכה לתת ולתרום. חד משמעית, טוב, איך תסתדרי עם כל המפקדים, את יודעת, כאילו פתאום אומרים לקימור, אז אולי מה לעשות? אמא, תגידי לי, את נורמלית שאני אתחצף למפקדת שתיתן לי שעה ביציאה? שאומרת לי לצאת הביתה, אני בורחת. טוב, אולי בקרוב, את יודעת, גם קצונה, אם ככה. תראי. אני מעודדת לקצונה. קימור אזולאי, הרמטכ"לית. אימא, תוסיפו לי כזה, לא יודעת, פלאפל עם ארונות כאלה, בום. כמה את מכירה את צה"ל? נעשה לך חידון קצר. מה זה אג? א' ג'. אימון גופני. אימון גופני. מה זה בתר? בתר, בתר זה... את הולכת לזה עכשיו. בסיס טירונים. כל הכבוד. מה זה קלץ? תגידי מה את חושבת שאני... חוץ מתיאטרון צהל, אני לא יודעת יותר מדי מה יש. מה זה רבעוש? רביעי זה רבעוש, חמישוש זה בחמישי ושוש זה שבשבת. לא, אתם רואים, אני יודעת. מה זה פריסה? אין לי בעיה להיות חלק מהפריסה. כל מה שקשור לאוכל, אני פה. אני אהיה טבחית. מה זה שין ג'? שין ג' זה איפה שקונים את האוכל. אבל מה? לא. אבל מה הפירוש של זה? רגע, רגע, מה זה שגימל? אז שקים זה איפה שאוכלים? כן. שזה מביא אותנו לשאלה מה הפירוש של שקם. איפה שאוכלים? לא, אבל מה הפירוש? שין קוף מם. שידול קניית מזון. קרוב, שירות קנטינה ומזנונים. שירות קנטינה? תקשיבי, אני לא בקיאה בזה, אבל דברי איתי. טוב, קים, לא צלחת את המבחן, אבל לא נורא, עוד חודש אנחנו נבדוק אותה. בסדר, אני יודעת שאני מאחרת, עוד מעט התחילו לצעוק עליי, לא נורא. טוב, אז מה את מאחרת לך לשירות הצבאי? וואלה, שאני אעבור אותה, מה זה בכיף? שאני אהיה בין הטירונות, בין התורית היחידה שלא התקשר לאמא שלה לבכות. אני ממש ממש לא רוצה לבכות בטירונות. לא יודעת שאני בעיקר ייהנה מהלב שאני אכיר מלא חברות חדשות. בן זיני ואלי אלון, מה קורה? זה מקצועי, אנחנו באנו לעשות את זה. אנחנו נשאר כדי לראות. ספוילר. לישון עם פיג'אמה או בלי? בלי. מעניין. רגע, ספרו לנו כאילו איך זה קרה, מה אתה פנית לאלה והצעת לה, כאילו מה הלך פה? יש סיפור, אוקיי? יש קוריוז קטן. האמת שאני חייזרתי אחרי אלה בקטע המקצועי. מעניין. הייתי לפחות כמה חודשים, גם... אל תעובי על עצמך, לא? איך הוא כמחזר? קודם רצית, נשמה.
כן. אה, נכון, נכון, אבל את מעליבה פה את מאיה קיי, וזה לא בסדר. יש פה חשיפה שאתה העדפת את לאיילון, והיא הייתה פלן בי, מאיה קיי. אני סירבתי חד משמעית, כי היה לי חשוב להגיד שוב, אני רוצה לעשות משהו אחר, ואם זה לעשות משהו עם בן, אז זה חייב להיות משהו עמוק, משהו להראות את הצד האחר שבי שבא לי להראות. אני אדייק, אוקיי? אתה לא אישי אמרה. מה שאתה אדייק, זאת האמת. לא, לא, אני אדייק, אני אדייק. למען האמת, אחרי שצילמתי את הקליפ הקודם, באמת הרגשתי שספציפית לתפקיד... שמשהו חסר, סתם. לא, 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 ממש לא. הרגשתי שספציפית לקליפ הזה, כן היה נכון שמאיה קיי תעשה אותו. מה יש לך? אתה מאבד את זה, אני כל... הכל בסדר. אוקיי. הוא בלחץ, מסכן. מה אתה חושב על זה? מה אנחנו רואים כאן? את הקליפ של לירן וטיילור. אני ראיתי אותו. תשמעי, עוד פעם, אמרתי לך. כל כך רלוונטי, באמת, אני יצאתי לדרך חדשה ואני מאחל לכל האומנים מסביבי להצליח, כמו שאני מאחל לעצמי, כי בסופו של דבר השמש כאן וזורחת על כולם, וכל מי שהוא אומן בישראל ועושה משהו טוב, שיהיה לו המון המון בהצלחה, אני מתרכז בעצמי כרגע. זה לא כואב לראות כזה לא ילדת בת זוג עד לפני כמה זמן, מתנשקת עם מישהו אחר בקליפ אחר? קודם כל זה החיים, וזה, אמרתי לך, זה מאחוריי כבר, אני עם הפנים קדימה, אני לא מסתכל על זה, דעת, דפדפתי את זה. אבל יש איזה משהו, אני נגיד אם אני אראה את האקס שלי עכשיו כאילו מתנשק עם מישהי בקליפ, וואלה זה יעשה לי משהו גם עבר מלא זמן. אז כנראה שאת לא היית יכולה להיות בתחום שלי. זה התחום ואנחנו מתמודדים ויאללה קדימה, שאלה הבאה. יש איזה משהו בנשיקה עכשיו שהיא קצת כזה נקמה? אני לא מתרכז בנשיקה שלי ושאלה נראה לי עדיף, לא? לגמרי, זה נראה לי מעניין, איך טיילור תגיב על זה? אה? איך טיילור תגיב על זה? זה לא מעניין.